בוקר טוב, יום שבת. אני צריכה לעשות מלא דברים היום שקשורים למעבר לחדר. אבל נראה לי נתחיל במקלחת קודם, כי בא לי להתקלח קצת. ואז אנחנו נתחיל. רואים, יש פה מלא בגדים שאני כבר יודעת בוודאות שאני לוקחת למעלה. יש עוד בגדים בארון שצריך להעביר. בקיצור, יש המון המון דברים, ויקח לנו כמה זמן, אפילו כמה שעות, אבל אנחנו ככה יחד לנו ונחמד. ואני בינתיים רואה שהרסלנו בפרק 77, והתחלתי לפני 4 ימים בערך, וסדרה מדהימה, 13 פלוס, וזהו. את האמת שאני ממש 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 גאה בעצמי, כי הסרטון כבר ערוך למחר, וכל מה שנשאר לי פשוט להעלות אותו ליוטיוב וליצור קליק בייט וכאלה, ואני מתה להתקלח ולחפוף, אז זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו. יום, מניחה שיקח לי כזה שעה, כי אני רוצה לחפוף במקלחת כיפית כזאת ונחמדת, אז אני הולכת להתקלח ואני אחזור לכם שאני אסיים. וואלה, מה שנקרא וואלה. שלא יודע, אני מטולטלת מאוד, אז אני מטולטלת כלי. אז אני חייבת לעשות את השיער ולשים לו איזושהי צורה כדי שהוא לא יתייבש כמו אני לא יודעת מה. אז עכשיו אני קצת כזה ינוע אחרי המקלחת, אוכל משהו ואז נתחיל לעבוד. פה את הקופסה של שין, שבה אני בעצם הולכת לשים את כל הבגדים שלי. לא רק אלה שהגיעו בחבילה, אלא כל הדברים. גם דברים שאני רוצה לעלות לחדר סתם שיהיה. בעצם הקומה של אח שלי היא קומה שלישית, ואני בקומה הראשונה, אז אני הולכת לקחת את הארגז הזה לקומה השלישית, לארגן את הארון. אבל היום מה שאני הולכת לעשות... מה שאני הולכת לעשות זה רק לארגן איזה בגדים אני רוצה לעלות למעלה. מה אני הולכת לשים שם? קצת כמו pack with me, אבל pack בשביל להעביר את זה לחדר אחר. אז בעצם מה שהולך להיות זה שנשים שם את כל הבגדים שאני רוצה. אלה שאני לא רוצה, אני אשים בשקית ואתן לדודים שלי, חברות, אמא, מה שיבחרו. ומה שנשים בתוך הארגז הזה יעלה איתי יחד. אני מאמינה שאני אשים שם חוץ מבגדים עוד כמה דברים. את האמת שאני רוצה לעשות המון המון זמן כבר סדר בארון. וכאילו, בינתיים זה חצי קלאץ', כאילו... כל זה דברים אישיים, בעיקר יש פה אולי שני דברים שהם לא אישיים, שכבר היו לי, ויש את כל זה עוד לסדר ולארגן, שימו לב איזה ברדק. אני פשוט הגעתי למסקנה שבגלל שאני עוד מעט עולה למעלה, אז אין לי סיבה באמת לסדר פה, ופשוט אני צריכה אז לסדר מלא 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 דברים, אז אנחנו נעשה את זה אחרי שאני קצת יוכל משהו וירגע, וזהו, תאכלו לי בהצלחה. באמת שהדבר החשוב באמת בכל העניין הזה, זה להעביר את כל הדברים שלי. למעלה יש עוד המון המון דברים שאני צריכה לקנות כדי שזה יהיה מושלם, מושלם, מושלם. ובסוף של הסוף של הסוף הולך להיות וונדור, שזה הולך להיות מטורף. הכרחתי להשאיר את המחשב דלוק, כי אני מעלה את הסרטון, וכמעט רצחתי את כל מה שעשיתי בשש שעות האחרונות, אז יופי ששמתי לב. And let's start it! מה שקורה פה, ג'ינסים, חולצות מפוזרות בכל מקום, פיג'מות שם, קיצור, מלא מלא דברים. זה מה שאני הולכת לתת, זה אני פשוט לא סגורה עדיין. ואז אני כמובן אמיין הכל, לפי סוודרים וזה בקופסה גם, אני חושבת שהקופסה סופר קטנה בשביל זה, אבל אנחנו נקווה לטוב, ובואו נעבור ככה למגירה, למגירה וללמטה. Thank you.
יוטיוב. אתם יכולים לראות את זה עוד מלא שנים, ואז אני הולכת להיות ממש מתרשת מזה. כנראה. בקיצור, מלא בגדים, יש לנו מלא דברים לסדר, ובינתיים סידרתי רק את המתלה. קול. אז בואו נתחיל. אז עשינו את זה בינתיים, זה המתלה שאני אומרת עשינו, אני מתכוונת אליי, זה משאין, ויש עוד דברים לתלות ואין לי מתלה, אין לי קולבים שזה בעייתי, אז כנראה שבינתיים אני אשים אותם פה עד שאני אביא קולבים, יש עוד למטה אז אני אביא, ובינתיים שמתי פה סוודרים ואת השמלות ויש עוד דברים לשים, וכל זה בינתיים ריק. פה שמתי נעליים והמגירה לכל החזיות ותחתונים, וזה ממש גדול, הרבה יותר ממה שהיה לי בארון השני, וזה נייס. כמות העצומה של הבגדים, באמת. וזה אחרי מיון, אוקיי? זה אחרי שמיינתי את כל הבגדים שלי. כל צקית פה יש אולי 15 חולצות. כאן יש עוד. עכשיו נקמר. אז הדבר הראשון בחדר, אובייסלי. הארון מסודר! אני אעשה לכם עכשיו הסבר גם איך ומה ואיפה כל דבר. החלק הראשון זה החלק הזה. אני אסביר לכם עכשיו על כל חלק וחלק. כאן יש פוטרים ארוכים, יש עוד לפי דעתי מאחורה. כאן יש חולצות ארוכות דקות, גם פה יש עוד מאחורה. כאן זה חולצות קצרות, ויש עוד טיפה מאחורה, שזה גופיות שם. כאן יש ג'ינסים, אבל מאם ג'ינס. כאן יש טייט, ג'ינסים קצרים שם. פה יש סקיני ג'ינס וטרנינגים. מלא, מלא טרנינגים. למטה יש מצעים ופוך. והחלק השני, יש גם, זה פיג'מות, יש גם עוד מאחורה. אי אפשר לראות, יש פה מלא מלא פיג'מות. כאן זה תליה, יש כאן בעיקר סוודרים כרגע, וגם כמה שמלות. אני צריכה עוד לקחת עוד כמה קולבים, כי חסר לי. נגיד אני רוצה את השמלה הזאת לשים בנפרד. וכל הסוודרים נשים בנפרד, אבל בינתיים זה ממש ממש חמוד. כאן זה תחתונים, חזיות, בגדי ים וזה. ופה יש נעליים. זה לא כל הנעליים שלי, כי יש לי עוד שתי זוגות למטה. אני עוד אביא אותם. יש כאן בעיקר הרכיבים ואת הסניקרס שלי של האדידס. ויש כאן שני קרמים שאני ממש אוהבת. טוב. זה באמת אז הארון והחלק, אני לא יודעת כמה, מאוד מאוד חשוב. ואני ממש אוהבת אותו, הוא יצא ממש יפה ומסודר וצבעוני כזה. ותודה לזאתי שלא עשתה כלום. הוצאנו את המיטה והוצאנו את רוב הדברים כרגע, אנחנו עכשיו הולכות לשטוף. יש את המרפסת, אבל זה הכי הכי רואי. הוצאנו גם את התמונות, הארון כאן, ניסיתם את הדשת, וזה בינתיים. נתקענו. טוב, בהצלחה. מים דרך, כי לאמא שלי יש היום מחר, כאילו עוד שעה יום הולדת, עוד מעט 12 בלילה. אז כזה, היא עובדת לילה היום לצערה, היא עשתה משהו לא נכון, רק משמרת לילה, במקום לא לעבוד, אבל בסדר. אז עכשיו אני רוצה לסדר עוד כמה דברים, כאילו יש עוד מלא לסדר בתכלס, זה עוד כלום איך שהכל הולך לראות, ואת האמת, שמשהו בגודל של החדר לא עבד לי, אבל הכל בסדר והכל ייפתר. אז אני רוצה, הבאתי כל מיני דברים אחרונים לעלות, ואני צריכה לעלות את השמיכה שלי ואת הקריות. אבל אני רוצה בינתיים קצת לסדר את השירותים ואת הדברים של בית ספר וזה. כרגע הכל נראה. אני לא יודעת אם הראיתי לכם את הלפני, אבל ככה זה נראה. הכיסא הזה הולך לרוף, כאן יש מלא דברים נוספים שהעליתי, כולל המכשיר היפה שלי, זה המיניפרד שאני הולכת לחבר, נראה לי לשם. אני עוד לא החלטתי איפה אני שמה כל דבר, והמסגרת טובה שלי למטה, אז כרגע אני על המזרון. פה יש...
רוצה עכשיו לקלוט את כל העלים. יש המון. אז אני מאוד מקווה שזה הולך לקחת... אני מאוד מקווה שזה הולך להיות בקלות. ואז אוכל המבורגר. קלט המבורגר. ובינתיים אני חושבת שסיימתי. שמתי את כל אלה. אני כן רוצה להוסיף לדים, כי פתאום אני קודת שאין לי מנורת לילה ו... אובייסלי אני מפחדת מהחושך. אז אני אשים פה לדים קצת. יש לי למטה. ואני חושבת שאני ממש סבבה מטעם קודם זה שאני פשוט על המזרון כרגע. הדבר הכי כאילו לא, ופה לא עושה את המצעים כאילו על הכוח. ויש עוד מלא דברים בתכלס לעשות חוץ מהאסיף את המיטה, אבל בתכלס החדר נראה לי מושלם עד כה. ואני סופר שמחה מהסיטואציה. באמת שלא ממש דיברתי אתכם אתמול כי הרגשתי מזעזע בגלל החיסון, אבל שמנו את זה, שזה בעצם הייתה המסגרת הקודמת של המיטה שלי. בעצם מה שאני הולכת לעשות זה לקנות למזרון הזה מסגרת. ואותה פשוט אנחנו לקיר, וזה פשוט הוסיף כל כך הרבה. זה כל כך יפה, אני לא צוחקת. אובייסלי אנחנו... עוד לא סיימנו, אני כמעט סיימתי לגמרי, אני רוצה עוד לקנות וילונות ואובייסלי את המסגרת למיטה ועוד כמה דברים, אבל זה באמת בעיקר, אני חושבת שיצא בהחלט כמו שרציתי ואני סופר מתרגשת מזה. אז תודה רבה שצפיתם, אני אוהבת אתכם מלא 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 ונתראה בסרטון הבא. Missing someone.